ערב טוב תובל. עכשיו, ערב טוב לכם, והרי מבזק חדשות, מיוחד, חיסכון במים. יצאנו לשטח לבדוק איך בני הנוער הצעירים משתמשים במים בחיי היום-יום. שלום, כאן עידו זיו, מדבר מקריית אונו. אני פה ליד ו' אחת. תראו איך הילדים האלה מבזבזים מים בלי בושה. היי קיירו, אני יסמין מוקסם קיירו, ואני הכי גורג'ס במצוקה שיש. שלום, אני רוני טלפוני, רק שנייה. הלו? כן, אמא? טוב, בסדר, רק שנייה, חכים. הלו? אני לא זבויה. אני אוהב מאוד לחום. שלום, אני חנן רוחנן, ואני אוהב מאוד לקרוא ספרים. אני רון חתיכון, ואני כמובן, חתי. היי, אני דונית רקדנית, ואם יש משהו שאני יודעת לעשות, זה לרקוד. היי, אני טליה תמוניה, ואנחנו ג'חנו! בוא נכין ביחד ג'חנו! אני מאוד אוהבת לקרוא ספרים, ואם מה שקראתי בספרים, מבחינה אקולוגית, אם לא נחסוך במים, נמות! במדינת ישראל מתקיים בזבוז מאוד גדול של מים. איך אתם הייתם חוסכים? דווקא אז אני אוהב אותה יותר.